Yeah.
איפה גיא? גיא, אתה מכבד לכתוב, להגיד את הרדיו. רגע, הרבנים, בן, שקד, אבא שלי, יאללה. אז לא שם, תודה לך, אני אצלי פה, מכבדים את... שקד, בן בלה. שקד, בן בלה. שיעבור לכתוב עוד בספר תורה. שיברה. מי שיברה? לא נמוע לו. שיברה. אפשר להביא לפה כיסא? תביאו שם כיסא, תביאו כיסא לכאן. עופר פה. כיסא. כיסא עוד מה אתה רוצה גם? תביאו שם כיסא. רוצה מים, אבא? הכל בסדר? איפה בן? איפה בן? איפה בן? איתמר? רגע, איפה שקד? שקד? איפה שקד? שקד בבן, איפה אתם? בוא, בוא, תלמידים, בואו תפנו מקום פה, קצת אחורה, שיוכלו לראות. בואו לכאן, בואו לכאן, בבקשה. לכאן, לכאן, לכאן. ניסים, בבקשה, לכאן את הבחורים. קצת לכאן, בואו קצת אחורה. קצת אחורה, קצת אחורה, תלמידים, קצת אחורה, שבו להבין. חבר'ה, ניכנס לצד ההוא. ניכנס בפנים. ניכנס, כל הבחורים, ניכנס אחורה. אחורה. תורת השם, תמימה. תורת השם, תמימה. תורת השם, תמימה. אף מי שברך עבודה מה זה ואיך אומר את השם הטוב? מה השם? אלי אליהו בן אמא? בן אליהו בן אליהו מלכה דם אבל לכתם זה קדש לנו להגזור הריחות ימים ושנים אמן! בסייעתא דשמיא אמן! בשם חיים ושלום נוסיפו לו וכן ירצה ונאמר אמן אמן! חבוד מי זה הכותב הבא? חבוד ושנות חיים, אורך ימים ושנות חיים, חיים ושלום חזקים, אורך ימים ושנות חיים, אורך ימים ושנות חיים, חיים ושלום. ברכה והצלחה בסייעתא דשמיא. אמן. עופר. כי הרבה תטוב אליי, טוב אליי. כי לא תחזק עליי, חזק חסדך עליי, מאשים לה, ולכל שלה, דרך השמיים, הפרץ לה, מאשים לה, ולכל שלה, דרך השמיים, Thank you.
רגע, למה הקטן לא כותב? גם הוא יכול לכתוב. ישים את היד עליה של הסופר. יאללה, יאללה, נו. שם גיא. איפה דן? דן, איפה דן? יברכך השם ציון. הכל בסדר. מלך ישראל חי חי וקיים, דוד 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 מלך ישראל וקיים. סליחה, אני הולך לשם. מלך ישראל חי חי וקיים. תן לי לעבור. אני הולך לספר. תצלם אותי. לא, אין מספיק דפים אבל. אין? זה המשפחה. תצלם. תצלם, תצלם אותי, מותק, בסדר, זה בווידאו. תבוא לצד שני.